אבות, תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ו', תודה. והתורה הזאת, בברסלב היו תמיד נוהגים ללמוד אותה בחודש אלול. כי זו תורה שמדברת הרבה על עניין התשובה, וזו ההכנה לקראת ראש השנה ועשרת ימי תשובה. רבנו מתחיל את התורה, אז אומר רבנו, בתחילת התורה אומר יסוד מאוד גדול, כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. כי מי שרודף אחרי הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוקים אלא לכבוד של מלאכים, שנאמר בו כבוד מלאכים חקור דבר והכל חוקרים אחריו, ושואלים מי הוא זה ואיזה הוא שחולקים לו הכבוד הזה וחולקים עליו, שאומרים שאינו ראוי לכבוד הזה. אבל מי שבורח מהכבוד שממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. ואין בני אדם, אז אין בני אדם חוקרים על כבודו אם הוא ראוי אם לאו. ועליו נאמר כבוד אלוקים מסתר דבר, כי אסור לחקור על הדבר הזה. הבן אומר פה יסוד, יסוד מאוד גדול, שלמעשה מלווה אותנו כל החיים שלנו, שיש שתי בחינות בכבוד. יש כבוד מלאכים, שאותו רבנו מגנה, הוא מדבר עליו בצורה שלילית. ואילו כבוד אלוקים, רבנו משבח את זה. צריך קצת להבין מה הכוונה. הלכה למעשה, מה הכוונה שאנחנו אומרים כבוד מלאכים ושאנחנו אומרים כבוד אלוקים. מה רבנו מתכוון בעצם בזה? יש יסוד גדול שמסתתר בתוך הדברים שרבנו פה מדבר. האדם, כל אדם, מחפש חיות, שמחה, עושר ותענוג. למה אנחנו מחפשים את זה? כי ככה השם ברא אותנו. אנחנו נבראנו באופן כזה שכל אחד חייב לחפש את זה. אנחנו בחיים, בעולם הזה, האדם הוא נמצא במציאות של חסרון, תמיד יש לנו חסרון, ותמיד אנחנו מחפשים למלות את החסרון הזה. והיסוד של החסרון זה, חסר לנו חיות, שמחה, עושר, ולכן אנחנו תמיד נחפש את זה. וגם כשנקבל את זה, עוד כמה שעות נחזור למצב של החסרון. את זה אפשר לראות כדוגמה, משל, לכל העניינים הרוחניים בעניין האכילה. אדם רעב, הוא אכל עכשיו ארוחה טובה, הוא שבע מאוד, אמר לקדוש ברוך הוא תודה, בירך את כל הברכות שצריך. כמה זמן זה יחזיק מעמד? 5 שעות, 6 שעות, 7 שעות, עוד פעם הוא רעב. כך זה גם בחיי הנפש שלנו, גם ברוחניות, אפילו שאנחנו מקבלים חיות, שמחה ואושר, עוד מעט זה נעלם. עוד פעם אנחנו מחפשים את זה. למה זה כך? כי כך השם ברא את העולם. זה סדר בהנהגת העולם. כתוב בספרים הקדושים, כך השם עשה שכל פעם נתעורר לחפש עוד פעם ועוד פעם. אחד הדברים שממלאים את האדם בחיות, בשמחה, בתענוג, נותנים לאדם הרגשה סיפוק גדולה מאוד, זה עניין הכבוד. הכבוד, ברגע שמכבדים אותנו, למעשה כתוב בספרי המוסר שההרגשה שמכבדים אותנו, בפרט אם זה כבוד גדול שמכבדים אותנו, זה 1/60 מתענוגי גן עדן. התאוות הגשמיות, כמה שמפתים אותנו, הם עדיין לא מגיעים לבחינה של התענוג, של תענוג הכבוד. האדם יכול לתאר לעצמו שאם הוא בא לפני ציבור מאוד מאוד גדול, נגיד 1,500 איש, תודה רבה, 1,500 איש הוא בא, ועומדים שם ומשפחים אותו ומספרים על מעשיו העצומים והנפלאים, ההרגשה, אם זה אמיתי, אם כל זה, יש לזה טעם, בדיוק את המציאות הנכונה, האדם יכול להרגיש באותם רגעים כאילו הוא בגן עדן. אין תענוג יותר גדול מזה, ממה שמכבדים אותנו. אבל כבוד מבני אדם, אומר רבנו, זה נקרא כבוד מלאכים. זאת אומרת, כבוד מלאכים שרבנו מדבר פה, זה מה שאנחנו מקבלים, סיפוק, חיות, עונג, ממה שבני אדם מכבדים אותנו. זה נקרא כבוד מלאכים. מה זה כבוד אלוקים? שרבנו מאוד משבח, כבוד אלוקים זה גם תענוג, זה גם עושר, זה גם שמחה, אבל זה מה שהשם מאיר בתוכנו, בתוך לב האדם. כשאדם לפעמים, אמנם אנחנו לא הרבה פעמים זוכים לזה, אבל לפעמים אנחנו זוכים לזה, ושיש ניצוץ של כבוד אלוקים בתוכנו, זה נקרא השראת השכינה בתוכנו, אז באותם רגעים האדם מרגיש, מה לי העולם הזה בכלל? לא אכפת לי משום דבר מהעולם הזה, בבחינה הזאת. לא רק זה, כשאדם זוכה לאור הזה, לנועם הזה,
להרגיש את החיות ואת השמחה ואת התענוג שיש בהשראת השכינה שבתוכנו, שזה למעשה אור השם שמאיר לנו בתוך הלב, האדם באותם רגעים גם לא רוצה כבוד מלאכים, הוא לא רוצה שאף אחד יכבד אותו, זה רק יפריע לו באותם רגעים. הוא רוצה, הוא כל כך מרגיש תענוג להיות עם הקדוש ברוך הוא, להרגיש קרבת השם באותם רגעים, האדם מרגיש כזה תענוג, מה לי עכשיו שיבואו ויכבדו אותי? זה עכשיו זה סתם יבלבל אותי, זה יפריע לי, יבואו, יגידו לי, אתה הבחור הכי טוב בעולם, אתה הכי נפלא בעולם, עזבו אותי עכשיו, אתם מטרידים אותי עכשיו, זה מפריע לי להתרכז או לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא. למעשה, מה שרבנו אומר בתחילת התורה, שכל החיים שלנו זה התמודדות בין שני הכתבים האלה, בין שני הבחינות האלה. והשאלה היא, מה אנחנו מחפשים? באמת, אם אדם לא יודע מה זה כבוד אלוקים, ומעולם לא זכה להרגיש קצת ניצוצות של קרבת השם בתוך הלב שלו, בוודאי שאנחנו מחפשים כבוד מלאכים. אנחנו תמיד נחפש כבוד מבני אדם. אנחנו אפילו לא שמים לב כמה אנחנו מתוחכמים, כי כל יהודי הוא חכם. זה צריך לדעת. כל יהודי חכם, זה כתוב בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים. זה כל יהודי הוא חכם. ברגע שאנחנו מגיעים לאיזה מציאות, אם אנחנו לא יודעים את היסוד של כבוד אלוקים, מיד האדם כבר עושה את כל החשבונות בראש, מה אני יכול לעשות כדי לזכות לכבוד פה במקום הזה? איך אני אדבר, איך אני אתנהג, איזה הופעה מרשימה פה. זאת, המניע הכי פנימי בתוך לב האדם זה בעצם איך זוכים לכבוד מבני אדם. זה צריך לדעת. זה, ככה אנחנו בנויים, זה המציאות שלנו. זה אף אחד לא ירגיש מתוסכל עם עצמו, כי זה כולנו ככה. כולנו באותה סירה. מה יכול להתמודד כנגד זה? מה יכול להתמודד כנגד הדבר הזה? אומר רבנו, רק אם האדם זוכה להכיר ולאט לאט להתחבר עם המקום הזה שנקרא כבוד אלוקים. כבוד אלוקים זה השראת השכינה בתוכנו. להרגיש את נועם השם. אומר רבנו, אדרבה, בדרך כלל שאדם יברח מכבוד של בני אדם ויחפש את הדרך שבתורה הוא מלמד אותנו, רבנו מלמד אותנו, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות לכבוד אלוקים? איך האדם יכול, איזה פעולות, איזה מעשים אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות להשראת השכינה, להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. שזה התענוג הכי גדול שיכול להיות בכל העולמות ובכל הבריאה. אבל בדרך כלל, שאדם יתמיד בזה ומאוד מאוד ירצה להתחבר עם כבוד אלוקים, אז אומר רבנו, ממילא הוא גם יזכה לכבוד מלאכים, גם אנשים יכבדו אותו, אבל הוא לא רוצה את זה בכלל. באותו זמן הוא לא צריך את זה. להפוך הוא, הוא יקבל את כבוד מלאכים רק כדי להעיר להם מה זה כבוד אלוקים. אבל הוא מצד עצמו היה אומר, אל תכבדו אותי, אני לא רוצה את הכבוד שלכם. כתוב, יש משנה בפרקי אבות, שכתוב, כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. כל הבורח מפני הכבוד, הכבוד רודף אחריו. שואל, אחד מה... האמרי מת, האמרי מת, אחד מהדמורי של גור, שואל שאלה פה. הוא אומר, מי שרודף אחרי הכבוד, אני מבין למה הכבוד בורח ממנו. זה נכון, זה מובן. אבל סוף כל סוף יש איזה יהודי צדיק, שבאמת לא רוצה את הכבוד, הוא בורח מהכבוד. למה הוא צריך להיענש שהכבוד ירדוף אחריו? ככה שואל האמרי מת. הוא אומר, האמרי מת, תירוץ נפלא מאוד בדבר הזה. הוא אומר, אם באמת אדם רוצה באמת לברוח מהכבוד, הוא באמת לא רוצה כבוד מהאנשים, הכבוד ירדוף אחריו, דווקא ירדוף אחריו. למה ירדוף אחריו הכבוד? כי הכבוד רוצה תמיד לעלות למעלה. איפה המקום האמיתי של הכבוד? מי הוא זה מלך הכבוד? מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. אז הכבוד יודע, אם אני אתן כבוד לבן אדם שבורח ממני, אז ייתנו לו כבוד, מה הוא יגיד? אדם שבאמת בורח מהכבוד, ועכשיו יתחילו לכבד אותו, מה הוא יגיד? מה אתם רוצים ממני? הכל זה הקדוש ברוך הוא, זה לא אני. אז מה הוא עושה? הוא מחזיר את הכבוד למעלה. אומר אמרי אמת, לכן הכבוד רודף אחריו. אז בסופו של דבר, באמת מי שזוכה לכבוד אלוקים, גם יזכה לכבוד בני אדם. אנשים יכבדו אותו, אבל הוא לא רוצה את זה. לכן הוא תמיד יחזיר את זה לקדוש ברוך הוא. יגיד לקדוש ברוך הוא, מה, הם יתבלבלו? מה הם מכבדים אותי? הם לא יודעים שכל מה שהצלחתי או עשיתי או דיברתי, זה הכל ממך, זה הכל שלך. בזה האדם מחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא. מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. אז לזה הוא מחזיר את זה. לכן כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה למעשה תמיד ההתמודדות והמלחמה בין כבוד מלאכים לכבוד אלוקים. ממי אנחנו מחפשים את הכבוד? כי באמת אדם חייב לחפש את הכבוד. זה נמצא בנשמה שלנו, בנפש שלנו נמצא הנקודה הזאת. כדי להילחם בחיפוש של הכבוד מבני האדם, אנחנו לא יכולים להילחם בזה רק על ידי כבוד אלוקים. רק על ידי שאנחנו מרגישים
קשר עם הקדוש ברוך הוא, קשר עם, עם הבורא, ובפרט בלב, בלב, להרגיש את זה בלב, שזה התענוג הכי גדול שיש בעולם, אז זה הדרך היחידה להילחם בכבוד מלכים. אם לא, תדעו לכם, זה כולם, לפני כמה, קצת יותר משנה, הייתי צריך לסעוד את אמא שלי, זיכרונה לברכה, היא כבר נפטרה. אז יצא לי קצת, שהייתי סע בבית, אז שראיתי קצת טלוויזיה, היה ברקע. זה לבסה, הם לא רואים, מסכנים, הם לא רואים. כל מה שהם מדברים, כל מה שהם עושים, כל מה שהם מחפשים זה רק דבר אחד, תכבדו אותי. אבל כל אחד, בפרט בפוליטיקה, יש לו 1,000 ביזיונות, אומר נכון, אבל שווה לי לסבול 1,000 ביזיונות בשביל פעם אחת שיכבדו אותי. בפרט שמדברים עליי בטלוויזיה ומראיינים אותי, זה שווה את הכל. אז הוא מוכן לסבול את כל האיסורים שבעולם בשביל, בשביל הכבוד הזה. ובאמת כל מה שמניע את האדם במציאות הזאת, זה אך ורק חיפוש הכבוד. שהכבוד הוא יותר גדול מכל התאוות הגשמיות. יותר מהתאווה, תאוות ניוף, תאוות אכילה, תאוות המון, יותר גדול מכל זה. איך אפשר לראות את זה? אז מישהו אמר לי, תראה, זה נשמע לי מוגזם קצת. אמרתי לו, אני אגיד לך, אתה יכול לעשות ניסיון, אתה תראה, אבל אתה צריך לחכות לחצי שנה לפני בחירות. עכשיו, תלך חצי שנה לפני בחירות, תצטרף לאחד מהמועדים לרשות הממשלה, ותראה, הוא מסתובב ממקום למקום, לא אוכל, לא ישן, אין לו תאוות, ניוף, אין לו, הוא לא רוצה שום דבר. רק הידיעה שאולי יבחרו בו, רק מהידיעה שאולי יבחרו בו, זה מבטל לו את כל התאוות הגשמיות. למה? כי הכבוד יותר גדול מהכל. אז זה מבטל כבר את, מבטל את הכל. אז זה היסוד, זה מה שרבנו אומר בתחילת התורה. שתי הבחינות האלה, כבוד מלאכים, כבוד אלוקים. כמובן שמתעוררת מיד השאלה, איך זוכים לכבוד אלוקים? מה עלינו לעשות? זה לא פשוט לזכות שנרגיש בלב קשר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים שהצדיקים ילמדו אותנו מה עלינו לעשות כדי לזכות לזה. אומר רבנו יסוד ראשון, יסוד ראשון. ואי אפשר לזכות לכבוד הזה אלא על ידי תשובה. דבר ראשון רבנו אומר, איך אפשר לזכות לזה? על ידי החזרה בתשובה. ברגע שאדם מתעורר בתשובה, מיד הוא מתחיל להתחבר עם המקום שנקרא כבוד אלוקים. וזה צריך לדעת. שבשמיים מעלת הבעל תשובה זה מה שהגמרא אומרת. במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, אז צריך לדעת זה לא לשון הפרזה. כי מה שכתוב בגמרא זה האמת לאמיתה בכל העולמות. המעלה של הבעל תשובה אין לשער אותה. ויש רש"י, הוא לא כל כך ידוע, זה בגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ט עמוד א', רש"י אומר ככה, מה זה המקום הזה שבעלי תשובה עומדים, זה הלשון של רש"י, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. רש"י הקדוש כותב ככה, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם של הבעלי תשובה. הייתי דבר מעניין, בנקודה הזאת יש ספר שנקרא מנחת יהודה רוחות מספרות. זה אחד מגדולי הצדיקים בבגדד, בתקופת הבן איש חי, רבי יהודה פתיה. כידוע היה גם מקובל אלוקי, רבי יהודה פתיה. והוא כתב ספר פירוש על התורה נביאים כתובים. בתוך הספר הוא מספר שהיו באים אליו הרבה רוחות, נשמות, לקבל תיקון. הוא היה עוסק בתיקון נשמות אחרי פטירתם. הוא היה רואה דברים רוחנים גבוהים. יום אחד הוא מספר, הרב פתיה מספר, שהוא הלך בבגדד, והוא ראה בקצה העיר, מחזה, זה משהו רוחני, הוא ראה בהתחלה, הוא חשב שזה אנשים, אחר כך הוא ראה שזה לא אנשים, היצורים, עומדים בבגד אדום, עומדים בקצה של בגדד. היו שם 30 או 40 כאלה עומדים שם. הוא ניגש אליהם ושאל אותם, מה אתם עושים פה? אז הם אמרו לו, אנחנו שליחים של בית דין של מעלה, להניש, יש גזרה על בגדד, אנחנו שליחים להניש את בגדד. שאל אותם הרב פתיה, אז אם אתם נשלחתם להניש, למה אתם עומדים פה? למה אתם לא הולכים להניש? לא שהוא רצה, הוא שאל אותם כדי להבין. אז הם אמרו לו, יש 10 אנשים בבגדד שהם שומרים את הברית, שומרים את העיניים. העשרה האלה, כל עוד הם נמצאים בבגדד, אין לנו רשות לקיים את השליחות שלנו. אמר להם, הרב טייש אמר להם, אתם יכולים לגלות לי מי 10 אנשים האלה? הם אמרו לו, לא, אין לנו רשות לגלות לך, מי זה 10 אנשים האלה? אבל רק אנחנו רוצים להגיד לך משהו, אף אחד פה לא מכבד אותם. אין להם שום כבוד בבגדד. זה לפעמים אדם שהוא נראה כזה מבוזה, הוא בעצם מציל עיר שלמה. שאל אותם, הרב פתיה שאל אותם, הוא אמר להם,
שאתם צריכים להוציא גזר דין. איך אתם יודעים במי לפגוע, במי לא? זה העניין של המגפה. אני חושב שמגפה זה חיידק, זה לא חיידק. מגפה זה חס ושלום גזרה, לא שעכשיו אין גזרה, באמת אין מגפה בארץ. זה סתם סיפור, ברוך השם. זה רק סיפור. אבל בכל אופן, שיש מגפה, אז אנשים נאנשים. אז הוא אמר להם, איך אתם יודעים את מי להניש? אז הם אמרו לו, יש עבירות מסוימות, ולפי העבירות אנחנו מאנישים. הוא אמר, איך אתם יודעים מי עשה עבירה, מי לא עשה עבירה? והם אמרו לו, זה כתוב על המצח של האדם. על המצח של האדם כתוב העבירות שלו, אנחנו רואים, אנחנו נשלחנו להניש על עבירה מסוימת, אז אנחנו יודעים להניש את זה על העבירה מסוימת. הוא אמר, ואם האדם חוזר בתשובה, מה קורה עם זה? אז הם אמרו לו, לאט לאט, זה לוקח זמן, לאט לאט זה נמחק. אז הוא אמר להם, הוא שאל אותם שאלה, אמר להם, אם הוא התחיל לחזור בתשובה, עדיין לא נמחק, עכשיו אתם נשלחתם להניש אותו על העבירה, על העבירה מסוימת, וזה כתוב לו על המצח עדיין. הוא חוזר בתשובה, זה עדיין כתוב לו על המצח. מה אתם עושים? אז הם אמרו לו דבר נפלא. אמרו לו, ברגע שאדם חוזר בתשובה, אפילו אם זה לא נמחק לו מהמצח, יוצאת בת קול לפניו ואומרת לנו, יזהרו בפלוני שהוא חוזר בתשובה. ואפילו אם העבירה כתובה לו על המצח, אסור לנו לגשת אליו. יזהרו בפלוני שהוא חוזר בתשובה. ככה הם אמרו, סיפרו את זה לרב פטאיה. אז זה מה שרבנו אומר. היסוד הראשון, היסוד הראשון של שאדם יזכה להתחיל להתחבר עם העניין הזה שנקרא כבוד אלוקים, אז רבנו אומר, ואי אפשר לזכות לזה אלא על ידי תשובה. אבל השאלה, תשובה זה דבר מאוד רחב, מאוד מאוד רחב, יש לזה הרבה צדדים, הרבה דברים מה לעשות בתשובה. פה רבנו אומר, מה זה הלב של התשובה? מה זה הפנימיות של התשובה, שבעצם הכל בנוי על הדבר הזה? אז רבנו אומר, ותשובה, מהי תשובה? ועיקר התשובה, שישמע בזיונו ידום וישתוק. זה צריך להבין מה שרבנו אומר פה, כי רבנו אומר פה את אחד היסודות הכי גדולים בליקוטי מוהר"ן. רבנו אומר, ברגע שאדם שומע ביזיון, מישהו מבזה אותו, ברגע שאדם, מישהו מבזה אותו, והאדם זוכה לשתוק על הביזיון הזה, באותו רגע מתכפרים לו אין סוף עבירות של האדם. אין תשובה יותר גדולה מתעניות, מסיגופים, מעבודות רוחניות עצומות. שתיקה אחת על ביזיון. אני אמרתי לפני כמה ימים, הייתי באיזשהו מקום, למדנו את התורה הזאת, אז אמרתי, יהודי בדור שלנו, שעל 10 ביזיונות שותק פעם אחד, הוא מצדיקי הדור. אם הוא שותק על 10 ביזיונות פעמיים, כדאי שיגלו לנו, נלך לתת לו פדיונות. צריך איזה... זה כבר צדיק שצריך לתת לו פדיונות. על כל 10 ביזיונות אדם שותק פעמיים. אז אנחנו יודעים, זה הדבר הכי קשה. הדבר הכי קשה בעולם זה לשתוק בשעה שמבזים אותנו. אומר רבנו, מה קורה לאדם? כל הדמים, ברגע שאדם שותק, אנחנו כולנו יודעים, זה כאב בתוך הלב, בתוך הנפש, כל הדמים מתעוררים, ישר אנחנו רוצים לשלוף אקדחים ולראות 13 שיטות חיסול וכן הלאה. אבל באמת, אם אדם עוצר בתוכו את ההתפרצות, והצער נמצא בתוכנו, שמעתי מאחד מהצדיקים של הדור, האדמור מפוריסוב, לפני שנים, אז הוא אמר, מה קורה לאדם שהוא שותק מביזיון? הרי מה קורה? מתעורר אש. בתוך הלב של האדם מתעורר אש. והאש הזאת, ישר אנחנו רוצים לענות, ישר אנחנו רוצים להגיב. אומר, אם אדם שותק, מה קורה עם האש הזאת? אומר, דבר נפלא. זה נשאר בתוך האדם ושורף לו את כל הרע שבתוכו. השתיקה על הביזיון. לכן רבנו אומר, עיקר התשובה זה שאדם יזכה לשתוק על הביזיונות שעוברים עליו. אבל פה שואל אחד מהמפרשים של הליקוטי מוהר"ן, קראו לו רבי אברהם ורבי נחמן, כתב ספר שנקרא ביאור הליקוטים. הוא שואל פה שאלה גדולה מאוד. הוא אומר, רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. אומר רבי אברהם, זאת אומרת שכדי שאני אזכה לעיקר התשובה, אני תלוי במישהו אחר. אני צריך עכשיו מתנדב שמישהו יבוא לבזה אותי. עד שאני מתנדב שמישהו יבוא לבזה אותי, אני לא יכול לקיים את עיקר התשובה. הוא שואל רבי אברהם, האם יכול להיות שרבנו דיבר רק על מציאות כזאת שזה תלוי בעצם במישהו אחר? אז הוא אומר פה, זה דבר נפלא מאוד. נכון שיש ביזיון שבא מבן אדם אחר, אבל יש ביזיון גם שהקדוש ברוך הוא מבזה אותנו.
מה הכוונה הקדוש ברוך הוא מבזה אותנו? כשאדם רוצה להצליח במשהו, בין אם זה בדברים רוחניים, בין אם זה בדברים גשמיים, והוא לא מצליח, וזה ברוך השם קורה לנו הרבה. לכל אחד מאיתנו זה קורה הרבה, שאדם תמיד יש אי הצלחות, כישלונות, אדם מסר את הנפש, זה יכול להיות בפרנסה, זה יכול להיות איזושהי הצלחה באיזשהו משהו בחברה, בבית, עם האישה, עם הילדים, בכל מקום, כישלון. ברגע שאדם נכשל במשהו, אומר רבי אבא, אומר רב נחמן, זה גם כן מבחינת ביזיון, זה גם מבחינת ביזיון. אז איך אני קיים פה ישמע ביזיון, לא ידום וישתוק? ברגע שאנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, באהבה, בשמחה, ואני מבין, אף על פי שממות קשה לי עכשיו הבחינה הזאת, אבל עם כל זה, אני שותק לקדוש ברוך הוא, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה הבאת לי את הכישלון הזה, בוודאי אז אתה יודע מה אתה עושה, וכל מה שאתה עושה הכל לטובה. זו הבחינה של רבי עקיבא, שהיה אומר כל מן דוד אחמנה לתו אביד. ברגע שאדם זוכה לקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, גם זה נקרא, עיקר התשובה ישמע ביזיון לא ידום וישתוק. זה נקרא שאנחנו שותקים לביזיון שהקדוש ברוך הוא מבזה אותנו, לחוסר הצלחה שלנו בחיים. ובדור שלנו אנחנו רואים שזה כמעט אין אחד שלא עובר את הבחינה הזאת. זה ולקדוש, איך כתוב? הרבה דרכים למקום. לפעמים זה דרך המשפחה, אישה, ילדים, לפעמים זה דרך משהו בעבודה, בחברה, בחברים. אין אדם שלא יקבל כישלונות, ברוך השם. תודה לשם, אין כזה דבר שלא נקבל איזה כישלון. איך שאנחנו מקבלים את זה, איך שאנחנו מקבלים את ההנהגה הזאת של הקדוש ברוך הוא, ברגע שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אבא, אני לא מבין למה עשית לי את זה. אין לי מושג למה עשית לי את זה. אבל אם עשית את זה, אתה יודע למה. כי אתה קצת יותר חכם ממני. נכון, אנחנו חכמים. הנה, אמרנו, כתוב בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים. אנחנו אנשים מאוד חכמים. אבל הקדוש ברוך הוא קצת יותר חכם מאיתנו. זה טיפ-טיפה, יותר חכם מאיתנו. הוא יודע קצת יותר טוב. אם שלחת לי את הביזיון הזה, סימן שאתה רק מכוון לטובתי, אני מקבל את זה באהבה ובשמחה. ברגע שאדם אומר את הדבר הזה, באותו רגע הוא מקיים מצוות התשובה, עיקר התשובה, ישמע ביזיונו ידום וישתוק. יש סיפור מאוד מיוחד בגמרא, במסכת תענית, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. הגמרא במסכת תענית מספרת על אחד מגדולי ישראל, קראו לו רבי אלעזר בן פדת. והוא היה תלמיד של רבי יוחנן, שהיה גדול האמוראים, ואחרי שרבי יוחנן נפטר, הוא בעצמו היה מרא דאתרא דארץ ישראל. זאת אומרת, הוא היה הרב הראשי של ארץ ישראל. אבל לפני שהוא נהיה מרא דאתרא דארץ ישראל, רבי אלעזר בן פדת היה עני בעניות שאין כמותה. אז, בתקופת הגמרא, עניות זה לא העניות של היום. היום מישהו סיפר לי, לפני כמה חודשים, שהם הגיעו לאיזה צמצום כספי, אז הוא אמר לי, שאשתו מאוד קשה לה, היא מאוד סובלת מזה. למה? אמר לי, כי מ-15 סלטים בשבת, הם ירדו ל-7 סלטים בשבת. אז היא ממש במשבר מהנקודה הזאת. אבל אז, שהעניות זאת אומרת, אין מה לאכול. כפשוטו אין מה לאכול. אז הגמרא מספרת שרבי אלעזר בן פדת יום אחד הקיס דם, זה היה אחד מדרכי הרפואה, כמו שהיום אומרים, עירוי דם, מעין. זה לא בדיוק אותו דבר, זה מעין עירוי דם. וזה היה מדרכי הרפואה. ואחרי הקזת הדם, אז הייתה חולשה מאוד גדולה. אז רבי אלעזר בן פדת עשה הקזת דם. אחרי זה לא היה לו אפילו חצי תפוח עץ להשיב את נפשו, לחזק את עצמו. מה היה לו? היה לו רק דבר אחד. שן אחד של שום. זה כל מה שהיה לו. מרוב רעה וחולשה, הוא אכל את השן של השום והוא התעלף מזה. רבי אלעזר התעלף בזה. שמעו חכמים שרבי אלעזר התעלף, נכנסו לבקר אותו, וראו אותו מעולף, ואז הם ראו שרבי אלעזר בוכה, צוחק וניצוץ של עץ יוצא לו מהמצח. אחרי כמה זמן הוא התעורר. שאלו אותו חכמים, את רבי אלעזר, למה בכית צחקת ומה זה הניצוץ עץ שיצא לך מהמצח? אז הוא אמר להם רבי אלעזר, שהתעלפתי, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותי. זה כתוב בגמרא שהקדוש ברוך הוא בא לבקר חולים, אז צריך לדעת שזה כפשוטו. רבי אלעזר התעלף מחולשה, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. ממש כפשוטו, בא לבקר. אז הקדוש ברוך הוא דיבר עם רבי אלעזר, ואמר לרבי אלעזר בן פדת, אתה רוצה
שאני אחריב את העולם, אני אברע אותו עוד פעם, ובעזרת השם יהיה לך מזונות, יהיה לך מה לאכול. זה לא מובן. מה הוא ביקש רבי אלעזר בן פדת? הוא ביקש קצת איזה תפוח עץ? בשביל תפוח עץ צריך להחריב את העולם ולברוא אותו מחדש? אי אפשר לתת לרבי אלעזר בן פדת תפוח עץ בלי להחריב את העולם. מכאן רואים שהתיקון של רבי אלעזר היה כל כך מדויק, שלא יהיה לו אפילו חתיכת פרי, שאי אפשר בגלגול הזה, בתיקון הזה, לתת לו אפילו פרי, תפוח עץ. זה יהיה פגם בתיקון, בעבודה של רבי אלעזר בן פדת. אז שמע את זה רבי אלעזר בן פדת, אמר לקדוש ברוך הוא, מחילה שאני שואל אותך שאלה. אמר לו, חצי מהחיים שלי עברתי? אמר לו, כן, עברת חצי מהחיים שלך. אז קודם כל אומר, שמעתי שעברתי חצי מהחיים שלי, בכיתי. זה מה שראיתי אותי בוכה, על זה בכיתי. אבל אמר רבי אלעזר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? עברנו כבר חצי מהחיים בתיקון הזה, בוא נגמור את זה כבר. כמה כבר נשאר, בוא כבר נגמור את זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה שאתה הסכמת עם ההנהגה שלי, ולא אמרת לי להחריב את העולם, אני אגלה לך סוד. יש לך שכר בגן עדן, 13 נערות של הפרסמון, שכל אחד גדול כמו פרד וחידקל. עכשיו, מה זה שכר של 13 נערות של הפרסמון אנחנו לא מבינים? כי זה דבר רוחני, זה שכר בגן עדן. אבל בספרים הקדושים כתוב שזה שכר מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד גבוה. על זה רבי אלעזר שמע את זה, הוא צחק. זהו, על זה צחקתי. אז אמר, עכשיו, אם אנחנו מדייקים מה שכתוב בגמרא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, על מה מגיע לך י' ג' נערות של הפרסמון? לא על התורה שאתה למדת, לא על המצוות שאתה עשית, על מה? על זה שאתה מסכים איתי עם ההנהגה שלי. זה שאתה אמרת לי לא להחריב את העולם, לא להחריב את העולם, זאת אומרת, אתה מסכים עם ההנהגה שלי, על זה יש לך שכר של י' ג' נערות של הפרסמון. רואים מכאן אדם, שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כמה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא זה הדבר הזה. כי הקדוש ברוך הוא עוסק בתיקון העולם. ואחד הדברים שהכי מסמכים למעלה, שאנחנו פה למטה אומרים לו, אנחנו יודעים שאתה עושה את הכל לטובתנו. כשאדם מתמרמר וכועס, אז זה כביכול מצער למעלה. לכן, אדם שמקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא פה למטה, זה עושה שמחה גדולה מאוד למעלה. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא לרבי אלעזר, על זה שקיבלת את ההנהגה שלי, על זה יש לך כזה שכר גדול. אבל פה רואים את ההמשך, וזה רואים מה זה קרבה. החז"ל אומרים על הקדוש ברוך הוא, במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתנותו. יש בחינה שאדם חוזר בתשובה, שאדם תלמיד חכם, לומד תורה, יש לו כזאת קרבה לקדוש ברוך הוא, שאי אפשר אפילו להבין אותה. הגמרא מספרת, שאמר רבי אלעזר, י' ג' נערות של הפרסמון, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? מה הוא אומר לו? זה כל מה שיש לך לתת לי? אדם שומע, יש לך את הגן עדן הכי גבוה. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, זה רק מה שיש לך לתת לי? אז מה אומר לו הקדוש ברוך הוא לרבי אלעזר? הוא אמר לו, ואם אני אתן לך יותר, מה אני אתן לחברים שלך? אומר לו רבי אלעזר, וכי מאדם מוגבל בנתינה שלו ביקשתי? אני אבקש ממך, אתה כל יכול, מה הבעיה לך לתת לי יותר ולתת להם יותר? אתה כל יכול. על זה, אז הוא אמר לו, וכי מגבר, מאדם, מוגבל בנתינה ביקשתי? אומר, הקדוש ברוך הוא שמע את זה, עיקה בו באצבע צרידה במצח. עשה לו ככה במצח, מזה יצא ניצוץ אש. אומר רשי, שם רשי כותב, שהקדוש ברוך הוא עיקה לו את זה בחיבה, לא בכעס, זה היה בחיבה. זה, רואים את קרבת הצדיקים לקדוש ברוך הוא, שכביכול הם יכולים להתפלפל איתו, עם הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו הבאנו את הסיפור לעניין הזה, לנקודה הזאת, עד כמה גדול העניין הזה שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכן אומר רבנו, עיקר התשובה ישמע ביזיונו דום ואשתו. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו, אמנם, אנחנו לא יודעים בוודאות מתי הגאולה, מתי יבוא משיח צדקנו. הרבה צדיקים מדברים, רואים הרבה דברים בעולם, הרבה דברים קורים שיש רמזים גדולים מאוד. ככל שמתקרב זמן הגאולה, מי שרוצה ומתעורר, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותנו למקום הכי נכון, הכי אמיתי בשבילנו. אבל מה אנחנו יכולים לעשות? כמה אנחנו יכולים להספיק לעשות? אנחנו בפרט בדור שלנו, שאנחנו כל כך חלשים ומבולבלים, שכל שנייה יורדים 1,000 אתרים מול העיניים שלנו. ולא תטורו אחרי לבבכם, אתרים זה לאו דווקא
באייפון או באפליקציות. זה יכול לבוא כבר, ברחוב כבר יש אתרים. זה שמירת עיניים ומחשבות ובלבולים. קשה לנו מאוד לעשות המון, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, קשה. לכן מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא רוצה לזכות אותנו. אני רוצה לזכות, מה הוא עושה? הוא מעביר אותנו הנהגות כאלה, מציאויות כאלה, שהרבה פעמים אנחנו מגיעים למצב ואנחנו אומרים לו, מה אתה רוצה ממני? לא יודע מה הוא רוצה ממני, אבל כל מה שהוא עושה הכל לטובה. כל הזמן להגיד לו את הנקודה הזאת, השם, אם אתה מעביר אותי כאלה מציאויות, אין ספק שכל מה שאתה עושה איתי, זה הכל לטובתי הנצחית. אף פעם שאני לא מבין כלום. מה זה פועל? אומר רבנו, זה מזכך את כל הדמים של האדם. כל הדמים של האדם מזדקחים פעם אחד. אמרנו קודם, עשר פעמים אדם שותק, כי לא רוצים יותר מאיתנו. פעמיים, על עשר פעמים, זה כבר מצדיקי הדור. זה צריך לתת לו פדיון. אם מישהו יודע שהיה לו יום, שהיה לו יום 10 ביזיונות, ופעמיים הוא שתק, שיגלה לנו, שנוכל לתת לו פדיון. שיעשה איתנו חסד, שיכול לבדות אותנו מכל צרותינו. אז זה מה שרבנו אומר, אומר רבנו את הנקודה הזאת. אבל זה צריך לדעת, זה עובר, זה חוזר, זה עוד פעם מגיע ועוד פעם מגיע אלינו. הכוונה, הביזיון, הצמצום, ההסתרת פנים. וכל זה, זה לטובתנו הנצחית. אז אפילו אם יש מצב, אפילו אם אנחנו במצב שכעסנו, התמרמרנו, באנו בטענות על הקדוש ברוך הוא, באנו בטענות על בני אדם, לא משנה. מיד שתפסנו את עצמנו, להגיד לקדוש ברוך הוא, אף על פי שכעסתי, עכשיו אבל קצת התבלבלתי, בכל אופן העולם הרגש שלנו צף ועולה, יש לנו הרבה גבורות בתוך הלב, הרבה הקפדות בתוך הלב, לא, זה לא משנה. אחרי שעה, אחרי שעתיים, אחרי שלוש, תפסנו את עצמנו, להגיד לקדוש ברוך הוא, אפילו שכעסתי, אני יודע, הכל לטובה. אני מקבל את ההנהגה שלך. זה מה שרבנו אומר פה בתורה הזאת, אין דבר שמחבר אותנו היום עם הקדוש ברוך הוא יותר מהעבודה הזאת. וצריך לדעת, נכון שאנחנו צריכים להתחזק בלימוד, בתפילה, במצוות, במעשים טובים, ודאי שכל התורה זה אמת, אבל הדבר שהכי מחבר אותנו היום עם הקדוש ברוך הוא, זה דווקא הנקודה הזאת, הבחינה הזאת. עכשיו, אחד הדברים של הדור שלנו זה יש מי שיודע, אז כמעט כל הבעיות היום הן מתרכזות סביב נושא אחד. בעיות בעולם הרגש של האדם. יש כולם היום רגישים ופגועים, וזה שלוש, אני אומר, יש שלוש אבות נזיקין בעולם הרגש של האדם. כעס והקפדות, פחדים וחרדות, עצבויות ודיכאונות. כמעט כל הדור שלנו מסתובב סביב בים הזה. פעם הוא עצוב, פעם הוא כועס, פעם הוא מפחד. היום יש, מי שראה לוחות מודעות, רוב הלוחות מודעות זה היום על סדנאות וטיפולים רגשיים. זה כמעט כל הדור של, לא כמעט כל הדור שלנו, כל הדור שלנו נמצא בזה. יש צדיקים גדולים שביררו את זה. אבל חוץ מהצדיקים הגדולים, כולנו נמצאים בתוך המצב הזה. תשימו לב, ב-8 אנחנו רוצים להיות רבי שמעון בר יוחאי. ב-10 אנחנו רוצים להרוג מישהו כי יכעיס אותנו. ב-12 אנחנו מדוכאים. ב-2 אנחנו בחרדות. זה כל הזמן אנחנו מסתובבים במקום הזה. מדוע אנחנו בעצם עובר עלינו מצבים רגשיים כל כך קשים? אם אנחנו נתבונן בזה, בוא ניקח דוגמה כעס. כשאנחנו כועסים, למה אנחנו בעצם כועסים? מה הסיבה הפנימית? לא משנה שם ירגיז אותנו. למה אנחנו... אז אומר רבנו, רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, למה אדם כועס? כי באותו רגע לא הגיע אליו אור השם. אם היה מגיע אלינו אור השם באותו רגע, היינו רואים את הקדוש ברוך הוא ברגע שהכעיסו אותנו, אז איך מישהו אמר לי לפני כמה ימים, היה לו איזה מישהו ביזה אותו. סליחה שאני אמרתי את זה ככה, הכוונה מישהי ביסתה אותו, הכוונה אשתו ביסתה אותו, לדייק את זה. ברוך השם, זה מזומן, זה קרוב, קרוב, קרוב אליך הדבר בלבבך ובפיך לעשותו, ברוך השם. אומר, אשתי ביסתה אותי, אבל באתי בגדלות המוחין. באתי, היה לו איזה סייעתא דשמיא, ככה היה לו לימוד טוב, הכל הלך לו טוב, באותו יום הוא היה בגדלות המוחין, הוא בא הביתה, הוא קיבל ביזיון. אמר לי, ככה הוא מספר לי, אומר לי, אתה יודע מה ראיתי? שהיא ביסתה אותי, אתה מה ראיתי? ראיתי מעל הראש שלה שם הוויה, מאיר באותיות זהב, וכל ביזיון שהיא מוציאה, אז אני רואה את שם הוויה מאיר. אמרתי, אין עוד מלבדו, בלב אני אומר, אין עוד מלבדו, כל מילה שאת אומרת פה זה הכל אלוקות, הכל זה, אומר, הכל היה הכי הכי טוב בעולם. אומר, עברו 24 שעות, או 48 שעות, אני לא זוכר, עברו 48 שעות, בסך הכל יומיים, כמה, זה לא הרבה זמן יומיים. אומר, אותו מצב, אותו סיטואציה, אותו ביזיון,
רק הפעם הוא לא בא בגדלות המוחין, הוא בא בקטנות המוחין, בא בצמצום המוחין. אומר, איך שרק התחילה לדבר, אומר, 13 הקפדות ירדו לי ללב, ומה-13 הקפדות, 39 מלכות, זה כתוב בתורה, 39 מלכות זה דין תורה, זה דאורייתא. ודאי שהיא חייבת פה את כל ה-39 מלכות, ואם זה לא יועיל, אנחנו, הוא אומר, כבר ראיתי את ההמשך, מה אני עושה להמשך? הוא בא וסיפר לי, הוא אומר לי, תגיד לי, מה היה בין יום ראשון לבין יום שלישי? יום ראשון, אני רואה אותיות מזהב, הרבנו הארי כותב שלראות שם הוויה במחשבה, באותיות בזהב זה הכי גבוה. הוא אומר, ראיתי אותיות מזהב, שם הוויה באותיות בזהב, וכל מילה שהיא אומרת לי, אני רואה שזה מתנוצץ עוד יותר, זה מהיר עוד יותר. יומיים אחרי זה, 48 שעות אחרי זה, הסטייתא דשמיא הייתה שלא היה לי אקדח בכיס. אם היה לי אקדח בכיס, פשוט הייתי מוציא ויורה בה. אז הוא אמר, אם נתבונן, הרי כולנו עוברים את זה, כולנו מרגישים את הדברים האלה, מה ההבדל בין יום ראשון לבין יום שלישי? יום ראשון הגיע אור השם אלינו, ביום שלישי, מאיזה סיבה היה מסך? לא הגיע אלינו אור השם, שימו לב, ישר כעסים והקפדות וכן הלאה. למעשה, כל הבעיות בעולם הרגשי שלנו זה שלא מגיע אלינו אור השם. כשאדם רואה, מרגיש קרבה לשם, אתם יודעים מה? אדם ייכנס לפחדים הכי גדולים, למצבים של פחדים הכי גדולים, והוא לא יפחד. יבוא אליו כלב, 1.5 מטר, אם הוא רואה את הקדוש ברוך הוא לא רואה את הכלב בכלל. הוא אומר, אין עוד מלבדו, הוא מיד מבטל אותו. לכן כל הנקודה שלנו זה עכשיו, במציאות עכשיו, תשימו לב, כל העולם למעשה עכשיו זה דמיון. לכן גם רבנו אומר שראוי עכשיו לקרוא ליצרה בשם חדש. ככה זה כתוב בספר שיחות הר"ן, מדמה. מה זה המדמה? זה הכל דמיונות. שימו לב, איפה הממלכה? אתם יודעים מה הממלכה שלו, של המדמה? יש לו ממלכה, כי הוא מלך. הוא מלך, יש לו ממלכה. מה הממלכה שלו? המדיה. זה לשון מדמה. מה המדיה? זה הממלכה שלו. הוא כל היום, כל היום משדרים לנו, וכל היום משדרים לנו בעצם דמיונות. אחד הדברים הכי נפלאים זה לראות, זה כל הסיפור עם המגפה. אתם יודעים, אז אני אגיד לכם, דברים פשוטים. יש חיידק, החיידק הזה זה שפעת, שפעת בינונית. לא, זה לא יותר משפעת בינונית. ואיזה סיפורים מספרים לנו? זה הכי מצחיק איך הפכו בעצם שפעת רגילה, איך הפכו אותה לפאניקה, להכניס את כל העולם להיסטריה. היום מישהו אמר לי, תגיד לי, אבל מה זה כל המהלך הזה? למה זה קורה? אמרתי לו, למה זה קורה? כי הקדוש ברוך הוא יושב ומחייך. הוא מחייך, הוא אומר לנו, תראו, עכשיו אני מראה לכם דברים דמיוניים, ואתם צריכים לברר שזה דברים דמיוניים. אתם יודעים מה זה מגפה? השם ירחם וישמור את עם ישראל. ראיתי עכשיו, היום קראתי בספר היסטוריה, היום בבוקר קראתי באיזה ספר היסטוריה של הילדים. היה באירופה, זה היה לפני 500 שנה. היה מצב שנקרא המגפה השחורה, לפני 500 שנה. אתם יודעים כמה אנשים מתו במגפה השחורה? שליש מאירופה מתו. שליש מאירופה, מיליונים מתו בתוך כמה חודשים. זה מדובר בעשרות מיליונים מתו. וברוך השם, תודה לשם, וככה יהיה עד ביאת משיח תתקנו, ולא יהיה שום, לא יהיה שום דבר מעבר לזה. אבל ברוך השם, זה מגפה. לפי הנתונים של חבר'ה קדישה, התמותה ירדה בארץ. מאז שהתחילה המגפה, התמותה ירדה. תמיד שמשתדלים לא ללכת לרופאים, רואים שהתמותה יורדת. זה ממש, זה בדוק, לא, אנחנו לא אומרים את זה סתם. זה בדוק הדבר הזה. אז היום מישהו שאל אותי, אומר, למה זה, מה השם רוצה מאיתנו בכל זה? אמרתי לו, זה דוגמה. כל החיים של היום זה דוגמה, לדוגמה לבירור המדמה. כאילו יש פה דברים, אין פה כלום, ושימו לב, המדיה, זה היצר, הוא מנפח את זה, כאילו מה יש פה? ונשים לב, כל מיני בעיות בחיים שלנו, כל מיני דברים שעברנו בחיים, אם אדם ישים לב איך הוא יצא מהם, פתאום הוא יראה שהוא בכלל לא רואה איך הוא לא שם לב אפילו איך הוא יצא מהם. ביום ראשון, שני, הוא היה בטוח שהוא בבעיה הכי גדולה בעולם, ביום שלישי הוא כבר לא שם לב שהוא מחוץ לבעיה. הפלא הגדול, איך הקדוש ברוך הוא גם מושיע אותנו, משיח בא בסך הדת, הישועה באה בסך הדת. ביום שלישי אדם כבר שכח את הבעיה שהייתה, לפני 24 שעות הייתה בדיכאון הכי גדול בעולם. אחרי 24 שעות, יצאת מהבעיה, אפילו לא שמת לב איך יצאת מהבעיה. זה פלא איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו במין חוכמה כזאת, כל זה
מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הוא אומר לנו דבר אחד פשוט. זה המפתח של הכל. תתחברו איתי. תתחברו איתי, תרגישו קרבה איתי. אתם תרגישו, אתם תראו איך אתם עוברים את הכל, את כל הגלים הסוערים, על גלשן כזה, על מים שקטים. הפוך, תרצו את גל שיבוא איזה קצת, שיעשה איזה גלישה, שידחוף אותנו קדימה. שום דבר אין פה. אז הכל, כל כך הרבה דמיונות שמציפים אותנו. השאלה היא פה, כן, זה מאוד נעים וקל להגיד את זה, אבל כשקורה הניסיון, או מה שעובר עלינו בתוך הלב, בתוך המוח, אנחנו רואים את סוף העולם, חורבן העולם אנחנו מרגישים ברגע שזה מגיע אלינו, הניסיון הזה. איך מתחברים לזה? על מה שרבנו אומר פה. עיקר התשובה ישמע ביזיונו אדם וישתוק. ללמוד איך להתחבר עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. להסתכל כל פעם. זה טוב שיש חברים ביחד שמתחזקים ביחד בנקודה הזאת, מדברים על זה, מדברים עם השם, ולראות כל הזמן. אפילו שאני לא מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה, אני לא מבין כלום. אתה השם, אתה עושה הכל לטובה. אף על פי שאני לא מבין. להתחבר עם הנקודה הזאת. ומי מאיר לנו את הנקודה, מי מאיר לנו את הדבר הזה? זה הצדיק. הצדיק הוא חי במקום הזה. לכן הוא צדיק האמת, הוא לא יכול היה להיות צדיק האמת אם הוא לא מתחבר עם הנקודה שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. אם הוא לא מתחבר עם הנקודה הזאת, הוא לא באמת צדיק האמת. צדיק האמת, זה המאפיין של הצדיק האמת זה שהוא הכל מתחבר עם הנקודה הזאת. אין רע בעולם. מה אין רע בעולם? בסדר, אני רואה, נדמה לי, בעבודה שלי, נראה לי שזה רע. אני לא מבין את זה. אז אני לא רואה, אני לא יודע מה השם עושה. יש אין סוף סיפורים הזה. אבל יש מדרש, מדרש רבה, בפרשת ויגש, לא בפרשת ויגש, וישב. פרשת וישב, מדרש נפלא מאוד. כשיעקב אבינו שלח את האחים למצרים והם חזרו, אז יוסף עשה להם את כל ההצגה, את כל התיאטרון, כאילו הוא מלך במצרים, הוא תפס את, השאיר את שמעון בבית האסורים, ואמר להם תביאו את בנימין, שהם באו וסיפרו את זה ליעקב אבינו. מה אמר להם יעקב אבינו? למה ראותם לומר לאיש עוד אח קטן לנו בארץ? למה עשיתם את הדבר הרע הזה שאמרתם למלך של מצרים, שזה בעצם היה יוסף, למה עשיתם את הדבר הרע הזה? למה הראותם לומר לאיש? אומר המדרש בלשון הזאת, יעקב אבינו מעולם לא הוציא מפיו דיבור של הבל ובטלה אלא זה, למה הראותם? הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, כך כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, אני מכין לך את הגלות, אני מכין לך את הגאולה, אני בורא לך עכשיו את נשמת משיח בעולם, ואתה אומר להם למה הראותם? אז המדרש מעיד שיעקב אבינו 147 שנים מעולם לא אמר דיבור של אבל, אלא הדיבור הזה. למה הראותם? לכאורה פה אפשר לשאול קושיה על זה. אבל אתה רואה, מה זאת אומרת? את יוסף הוא איבד, עכשיו את שמעון, עכשיו רוצים גם את בנימין. כל הסיפור הזה מצייר את יעקב אבינו, הוא אבא, זה מצייר אותו. מה הטענה כנגד יעקב אבינו? אומר המדרש, יעקב אבינו, אתה במדרגה כזאת, שאין לך רשות לחשוב או לראות משהו רע בעולם. אפילו מה שנראה הכי רע בעולם, אתה צריך להבין, עד רבה. ואם אתה רואה מאוד מאוד רע, אתה רואה מאוד מאוד רע, תדע לך שיותר ויותר טוב גנוס גדול נמצא פה. גנוס פה הוא טוב יותר ויותר גדול. ככל שנראה שהמציאות יותר רעה, סימן שיותר הטוב שמסתתר מאחורי זה יותר גדול. כי כפי הטוב, ככה המלבוש של הרע. לסיום, נגיד עוד סיפור אחד, שדוד המלך היה בן, הוא נפטר, דוד המלך היה בן 70. בגיל 67 היה לו את הניסיון הכי קשה, כל החיים שלו, מרד אבשלום. הבן שלו מרד בו, הסית עליו את כל עם ישראל. הוא ברח בתוך הבריחה, יצא אחד מגדולי חכמי ישראל באותו הדור, קראו לו שימי בן גרה. מה כתוב? ויקללהו קללה נמרצת. חז"ל אומרים, מה זה נמרצת? ראשי תיבות. נואף, ממזר, רוצח, צר ותועבה, ועוד קילל אותו גם בשם המפורש. לא רק שהוא קילל את כל הקללות האלה, עוד שיתף את השם המפורש בזה. באותו רגע, שימי בן גרה היה חייב מיטה. למה היה חייב מיטה? בכיוון שדוד המלך מלך, מי שמקלל מלך נקרא מורד במלכות, הוא היה חייב מיטה. ואבישי בן צור, יואב בן צוריה, שהיה יחד עם דוד המלך, אמר לי דוד המלך, המלך, לי אין רשות להרוג אותו. כי רק לך מותר לדון אותו יחידי. רק תגיד לי
תגיד לי, ואני מזכה את שימי בן גירה בתיקון הכללי שלו. עוד 5 דקות הוא כבר בתיקון הכללי שלו. אני מלא אותו ישירות לגן עדן, הוא אמר. אז מה אמר לו דוד המלך? השם אמר לו כלל. באותו רגע שאת המצב המצער הזה, את המצב הקשה שהוא היה רעב ועייף וצמא ובתוך בריחה, הוא ברח מאבשלום, זה היה בלילה. כל המצב הקשה הזה, באותו רגע, שהוא העלה את המציאות הזאת, והוא אמר, זה לטובתי, השם אמר לו, בשביל לחפר לי את אבונותיי, הוא אמר לו לקלל אותי, באותו רגע יצא בת קול, אומר הזוהר הקדוש, יצא בת קול ואמר לו, זכית להיות רגל רביעית של המרכבה. מלכות המשיח, אתה מלך המשיח, גבר ממך, מצאצאיך יהיה מלך המשיח של עם ישראל. כל התורה והמצוות והמעשים הטובים שעשה דוד המלך כל ימי חייו, לא הביאו אותו למדרגה של להיות רגל רביעית של המרכבה. אלא הנקודה הזאת, השם אמר לו כלל. זה הבחינה של הצדיק האמת, של יעקב אבינו, שאין לו רשות אפילו במצב שנראה הכי קשה בעולם, להגיד למה הראותם. אין רע, אסור לך יעקב אבינו. כל העבודה שלך זה לראות שאין רע. ודוד המלך, מתוך המלחמה, להעלות את זה לקדוש ברוך הוא, אז הוא זכה לכל זה. אבל באמת, זה העבודה שלנו, זה העבודה של התשובה. כמו שרבנו אומר פה, הלב של התשובה. בתשובה יש הרבה חלקים, הרבה דברים, אבל הלב של התשובה זה מה שרבנו אומר. לכן רבנו אומר גם, עיקר התשובה ישמע ביזיונו אדם ואשתו. בין אם זה ביזיונות שבאים מבני אדם, בין אם זה מה שנראה לנו בהנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, צער, כישלון, ביזיון, לראות תמיד את הטוב שיש בתוך ההנהגה הזאת. הלב של התשובה זה הבחינה הזאת, ולכן גם מזה אנחנו נקבל כוח להרגיש כבוד אלוקים, להרגיש את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. וכמעט, אמרתי לפני כמה זמן על מה שרבן אומר פה, זה עד היום זה היה תורה, עכשיו הדור שלנו זה פיקוח נפש, הבחינה הזאת. כי עובר עלינו כל כך הרבה הפחדות ודמיונות וסערות רגשיות, שזה אחד מהשתיים. או ששומעים על מה שרבן אומר פה והולכים בדרך הזאת, או שכדאי להכין הרבה חומרים בבית כדי לקחת אותם, רק להיכנס לאיזה בועה לפני הגאולה. כי אני רואה כאלה דברים שלא נוכל לסבול את זה. אם אנחנו נתחבר עם כבוד אלוקים, נוכל לראות לראות את הרחמים והחסדים. הקדוש ברוך הוא יראה לנו את הרחמים והחסדים. אם לא, חייבים להכין איזה משהו בבית, חומרים מרגיעים זה נקרא. זה לא סמים היום. היום זה לא סמים, זה חומרים מרגיעי נפש. מכניסים אותם לתוך בועה לא להרגיש את כל הסערות שקורה בחוץ. כמעט רוב המשתמשים היום כבר לא משתמשים בשביל איזה חוויה, רק בשביל לא להרגיש את הכאבים ואת הבלגן שיש בחוץ. זה אנשים אומרים לי, זה לא תיאוריה שלי. ככה אנשים שמשתמשים אמרו לי את זה, את הנקודה הזאת. אז זה הבחינה הזאת, זה מה שהרבנו גילה לנו פה. ומכיוון שאני לא יודע בדיוק, נוסעים פה לראש השנה, איך זה... רובם, כן. אז זהו, אז... בכיסופים גדולים. אז באמת, למעשה, אני רוצה להגיד משהו, איזו נקודה, ללמוד את הליקוטי מוהר"ן, את העצות ואת הדעת של רבנו זה דבר מאוד גדול. לקיים את זה צריך לנסוע לראש השנה לרבנו. בזה אנחנו מתחברים. הכוח להאיר את זה בתוכנו ולחיות את הדברים האלה, זה מקבלים מהנסיעה מראש השנה. בראש השנה רבנו גואל את כל הנשמות. זה ממש יש גאולה של הנשמות בראש השנה. יש תורה חטא, חלק שני, שרבנו מסביר שהצדיק נכנס לבית הבליעה של הסיטרא אחרא ומוציא את כל הנשמות, מוציא את כל הנשמות מהסיטרא אחרא בראש השנה. אז גם אותנו בעצמנו, לא רק את מי שלא מגיע, אלא גם בפרט מי שנוסע לרבנו, ובפרט השנה עם כל המניות, כל המניות זה רק נעימות, זה צריך לדעת. ברוך השם, אנחנו עושים הרבה שנים, אני רוצה להגיד לכם, היו שנים שהיה נראה שאי אפשר בכלל לנסוע. אבל תמיד זה היה, הכל מתהפך לטובה, הכל מתהפך לטובה, כי באמת זה לא איזה פרופסור בארץ, לא נשיא אוקראינה, לא ביבי נתניהו, הם בכלל לא מחליטים, זה התיאטרון בובות היום, זה נקרא בירור המדמה, זה למעשה מי שמחליט היחידי כמה אנשים ומי יגיע אליו זה רק רבנו, אין אף אחד אחר שמזיז, הכל הצגות, אנחנו צריכים לעשות את שלנו בתמימות ופשיטות ואדרבה. בתוך כל הטוב ובואו הזה, כמו שאמרנו קודם, כשיש טוב ובואו גדול, כנראה שהטוב הגנוס פה הוא מאוד מאוד גדול. אמנם אני אגיד משהו בשם הרב שלום ארוש, בשבת הוא אמר, אני לא,
כך, כך הוא, זה, תלמידים שלו באו אליי אחרי השיעור, סיפרו לי, הוא אמר, זה ראש השנה האחרון בלי משיח. ככה בשבת האחרונה, אתמול, הרב שלום ארוש אמר, וקודם כל אנחנו מתפללים שזה באמת ככה, וגם שזה יהיה ברחמים ובחסדים, ועיקר, עיקר, עיקר העניין של המתקת הדינים, זה על ידי הנסיעה של ה... לנסיעה לרבנו בראש השנה. לכן, לא לפחד ולא להתבלבל, כל המניות, כל מה שמדברים. אנחנו עושים את שלנו. אם משמיים או יחליטו שאנחנו צריכים להיות בארץ, בסדר, זה כבר הנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו את שלנו עושים. זה, קונים את הכרטיס, באים לשדה תעופה, מה שיהיה, זה כבר לא בידיים שלנו. כי ברגע שאדם יעשה את שלו, גם אם ימנה את התיקון של ראש השנה, כן נקבל. כי הצדיק הוא בעין טובה. הוא רואה שאדם רוצה, אז זה בוודאי שהוא ממשיך את התיקון. אני רוצה לספר סיפור לסיום, על ראש השנה, אבל אני לא זוכר אם סיפרתי. סיפרנו בתוסוף על הבחור במסיבה. סיפרנו את זה פה? כן. אז סיפרנו, אז כבר את הסיפור הזה, בסדר, לא צריך עוד פעם. אני מברך שכל מי שפה יזכה להגיע השנה לאומה. יהיה רצון שנזכה כולנו להיות ביחד בראש השנה אצל רבנו הקדוש. בשבת, בשיעור תורה של הרב. מה? בשבת, בשיעור תורה של הרב באומן. בעזרת השם, כן. יהיה כולנו ביחד. עכשיו יש לכם VIP. כן, כן. באמת, אני רוצה קצת לעורר את הנקודה הזאת. כל אחד, כפי יכולתו, העניין של פדיון הנפש זה נתינה של ממון, אחד המרבה, אחד הממית, כל אחד לפי יכולתו, זה דבר מאוד מאוד גדול. כתוב בספרים הקדושים, שברגע שאדם נותן דמים, ממון נקרא דמים בלשון הגמרא, זה מחפר על, מחפר על הרבה הרבה גזרות שיש על האדם. בפרט שזה קשור לראש השנה, ובפרט שזה קשור לראש השנה של רבנו. לכן כל אחד, מי שיכול לפי יכולתו, לפי מה האפשרויות שלו, לראות מה הוא יכול לעשות בעניין של פדיון הנפש. נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה לי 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 נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה מה שהיה היה העיקר להתחיל מההתחלה מה שהיה היה העיקר להתחיל מההתחלה היי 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 אבא תחדש אותי לגמרי תדליק לי את הנשמה אבא תחדש אותי לגמרי תדליק לי את הנשמה מה שהיה היה אני רוצה להגיד באמת, נזכרתי במשהו חשוב שמעתי מכמה צדיקים ואחד מהצדיקים גם צדיק נסתר שהוא אמר לי שיש עכשיו בשמיים כזה עת רצון לקבל את עם ישראל בתשובה שהוא אמר כל התעוררות הכי קטנה של אדם בתשובה, עכשיו זה פועל פעולות נוראיות בשמיים, הדבר הזה. זה, הוא אמר לי שלא היה הרבה פעמים בהיסטוריה של עם ישראל כזה רצון ואהבה של הקדוש ברוך הוא, גילוי של כזה רצון ואהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. לכן ברוך השם אנחנו רואים שהרבה זוכים באמת להתעורר בתשובה. זה צריך לדעת, עכשיו יש את רצון, צריך להגיד גם לאנשים, השערים פתוחים, רק צריך להיכנס פנימה. אני רוצה שנזכור את זה. ויסגדל ויסגדל שמי רבה